איפה הכזה? שבת לפני מנחה של מניין בני עקיבא שאני מתפלל בו, שמעתי ילדים מתווכחים ביניהם, ילדים בגיל 10, חבריה א', האם יש אלוהים או אין. אפשר להביא לי את המשקפיים שלי שם. האם יש אלוהים או לא? אחד היה תקיף, היה אומר, אין הוכחות שיש אלוהים. לא נכון, יש אלוהים. אתה אומר ככה, כי אבא שלך אומר ככה, ההורים שלך אומרים ככה, אז אתה אומר ככה. הוא אומר, לא נכון. מה לא נכון? לא, אתה לא מאמין באלוהים בעצמך. אני לא מאמין. הנה, אני עושה מה שכתוב בקיצור של שולחן ערוך. טוב, הבנתם את הוויכוח. שאלה. האם יש הוכחות שכליות מוחלטות של מציאות השם? תשובה 5. וכל אחת יש לה 10-50 גוונים. חלק נמצאות במורה נבוכים, חלק בספרים אחרים של גדולי ישראל. חלק זה גויים המציאו, אבל הן נכונות. הוכחה א', הוכחה סיבתית. כל דבר יש לו סיבה. על זה בנוי כל המדע. אין סיבה בלי תוצאה, אין תוצאה בלי סיבה. עכשיו, כל היקום, כל ההוויה, יש לזה סיבה. כן, אז זה אלוהים. לא, אולי גם לסיבה הזאת יש סיבה. אין בעיה. אז יש לו סיבה. והסיבה של הסיבה, גם סיבה. בסדר, אז אתה רוצה עד אין סוף לומר סיבה, סיבה, סיבה. זה צריך להתחיל משום מקום. לא, זה אין סופי. אין סופי. כל האין סופי הזה. סתם ככה צץ. יש לו סיבה. זו הוכחה הסיבתית. הוכחה טליאולוגית. טלוס, ביוונית זה מטרה. אתה רואה שהעולם הוא מסודר, הוא חותר למטרה. הצמח, צומח, הכל. יש ארגון. אם יש ארגון, יש מארגן. קוראים לזה משל השעון. אחד הולך במדבר, נתקע. אני נתקעתי. ואבן, מי שם פה אבן? מה, שם שתקע. אף אחד לא שם אבן. זה תמיד היה. טוב, ממשיך ללכת, שוב נתקע. אוף, נתקעתי. הנה, יש פה שעון קיר. נתקעתי. אנשים אין להם איפה לשים שעון קיר, אלא פה שתקע. לא, אף אחד לא שם. הוא תמיד היה פה. כן, הוא תמיד היה פה. תמיד היה פה שעון קיר. זה נקרא ההוכחה הטליאולוגית. כמובן, יש קושיות על כל דבר. יש דברים בעולם, זה בלאגן. צדיק ורעלוך, עכשיו לטוב לו. קוראים לזה הקושיה הדיס-טליאולוגית. אבל אנחנו לא נבוא עכשיו לדון בקושיות. הוכחה שלישית, ההוכחה האונתולוגית. זו מילה ויאנית שאומרת יש. להוכיח על היש מתוך יש. הבנתם? שום דבר. ניסוח אחד. מי זה ריבונו של עולם? איך אתה מגדיר אותו? אתה השלם. יש לו כל השלמויות. אז נבדוק אחת אחת. כלומר, אם יש דבר, שלמות, לא שלמות, יש לו שלמות. מה יותר שלמות? חכם או שחל? חכם. אז הוא חכם. מה יותר שלמות? גיבור או חלש? גיבור. אז הוא גיבור. מה יותר שלמות? רחמן או אכזרי? רחמן. אז הוא רחמן. מה יותר שלמות? להיות או לא להיות? להיות. אם כן, יש. מסובך. זה הוכחה קצת פילוסופית.
אגב, הפילוסוף קאנט הרס אותו. תחשוב על מטבע של 100 טלר. המטבע הזה יש לו כל השלמויות. הוא מבריק או מלוכלך? מבריק. הוא פגום או לא פגום? לא פגום. מה יותר שלמות? עובר בשוק או לא עובר בשוק? עובר בשוק. אז עובר בשוק. מה יותר שלמות? להיות או לא להיות? להיות. אז יש לו 100 טלר. מכניס יד בכיס שלו. אין 100 טלר. קושיה. הוכחה מוסרית. כל אדם נורמלי, יש טוב, יש רע. מי מגדיר מה טוב ומה רע? מי עושה שהטוב הוא טוב ורע הוא רע? מי אומר שלגנוב זה לא טוב? לך יש הרבה כסף, לי מעט. אני כמו רובין הוד, גונב, אולי קיים זה אגדה, גונב מן העשירים, נותן לעניים. מה יש? מה יש? מה יש אם כמגום להתחתן עם אישה אחת? 20 אנשים מתחתנים 20 נשים. מה זה? מגוון. מה הבעיה? מה הבעיה? למה צריך לחנך ילד בבית? בית ילדים, עם גננות, מעולות, עם לב טוב, אומר אפלטון. כך האדם לא יודע מי אבא שלו ואמא שלו. יוצא שהוא מכבד את כל המין האנושי, כי זה ספק אבא. גם הוא מכבד כל אדם, כי אולי זה ספק אבא. וזה שטויות. זו ההוכחה שמביא המהר"ל. בספר תפארת ישראל פרק ט"ז בערך, שחייבת להיות תורה מן השמיים. כי אם אין תורה מן השמיים, כל המוסר נופל. הנה, אתה רואה? גדול, גדול, גדול הפילוסופים שבעולם, אפלטון. איזה שטויות הוא אמר. אל תדאגו, הוא אמר עוד הרבה שטויות. הוכחה ניסיונית. אמפירית. איך זה ידע שאלוהים? הוא דיבר. הוא דיבר אלינו. דיבר על הנביאים, דיבר על החכמים, רוח הקודש. דיבר, לא אחד, הרבה הרבה הרבה. 60 ריבו נביאים, 60 ריבו נביאות, דיבר. סוגריים. אנחנו לא צריכים שום הוכחה. יש אמונה. אמונה לא צריכה הוכחה. ילד קטן נולד, יש לו אמונה. יש לו נשמה אלוקית. עם הגיל, מגדיל את האמונה, מעמיק את האמונה. אז נגמר הנושא. רגע, ילד יהודי או גוי? לא, גם גוי. גם גוי הוא בצלם אלוקים. הוא לא צריך לחפש ריבונו של עולם בחוץ. הוא מתגלה בפנים. אבל מה? קלקלו אותו, בלבלו אותו, וגם לא לימדו אותו. אז הוא נשאר עם הציורים של גיל שנה, ואחר כך זה נאמן. פעם, כשהייתי בקיבוץ, אשתי הייתה מטפלת תינוקות, והיו השתלמויות של כל התנועה הקיבוצית. דתיים, לא דתיים. ישנה בחדר עם שתי גננות מהשומר הצעיר. אמרו לה, את יודעת, חבל שאין אלוהים, כי הילדים מאמינים בו. חבל, חבל שהוא לא קיים, הם מאמינים. אף אחד לא אמר להם. הוא בקיבוץ השומר הצעיר. אבל אפשר להרוס. כמו שאם אדם יהיה בחדר שחוך כמה, חשוך כמה שנים, כבר הוא לא רואה. או עם גבס חצי שנה, הוא לא מצליח ללכת, צריך פיזיותרפיה. אז בשבילו אני זקוק לכל ההוכחות. אבל אם הכל תקין, הכל, אני לא צריך שום הוכחה. נחזור להוכחה האחרונה. ההוכחה הניסיונית. רגע, השם דיבר אליך? אישית? לא. אז איך אתה יודע שיש? דיבר אל אחרים, אל אחרים. אולי אחרים חולמים, אולי מדמיינים. איך אתה יודע שלא? קשקושים. ויליאם ג'יימס, פסיכולוג פילוסוף אמריקאי, כתב ספר The Religious Experience, החוויה הדתית לסוגיה.
הוא מנתח שם. חוויות דתיות של מוסלמים, נוצרים, כולם, כולם, מוכיח הכל הזיות. הכל הזיות, לא ראו כלום. על עם ישראל הוא לא מדבר בספר. יש לו רק שתי שורות של הערכה. לא יודע למה. כל פנים, מה פירוש השם דיבר אליך? זה נראה הוכחה עצולה. אגב, מי שרוצה לראות כל ההוכחות בפרוטחות, יכול להסתכל בספר שלי, המאמין והפילוסוף, וכן בספר יוצר אור, וכן בספר אש מוח. אש מוח זה יוצר אור, זה אותו ספר, רק עריכה אחרת. כשאני אומר, השם התגלה אליי, אני, אני. מה פירוש המילה אני? אני ואשתך? זה אני, אשתו כגופו. אני והילדים? כשאנחנו אומרים, השם התגלה אליי, אנחנו מדברים על האני ההיסטורי. והאני ההיסטורי זה כלל ישראל. זה אני, עם ישראל. והשם, כשאני אומר השם דיבר אליי, הכוונה דיבר אל עם ישראל. ומי אמר בכלל שיש דבר כזה עם ישראל? זאת האסטרטגיה של ספר הכוזרי. קודם, תבין שיש עם ישראל. מה זה עם ישראל? זה החלק הראשון. חלק שני, עכשיו אתה תבין. בחלק הראשון בסוף, שהשם דיבר אל עם ישראל. זאת אומרת, זה האני הקיבוצי, הקולקטיבי, ההיסטורי. לזה מתכוון ספר הכוזרי. כלומר, אתה צריך לתקן את המילה אני. אתה, אין לך ישות עצמית. אתה ניצוץ של כלל ישראל. בכלל ישראל השם כן דיבר. מי אתה? כאילו אדם יגיד, השם דיבר אליך, כן. דיבר אל הרגל? לא. דיבר אל היד? לא. דיבר אל הפה? לא. אז הם לא חייבים לשמור שבת? כי הם לא שמעו את דבר השם? מי שמע דבר השם? המוח. שהמוח ישמור שבת. ולא יבלבל במוח, לידיים ולרגליים ולפה. הפה שמע, לא תאכל טרף? לא. אז מה אתה רוצה ממנו? הוא לא שמע. תגיד, אתה אידיוט? הפה, היד, הרגליים. זה אדם אחד. המוח שמע בשביל כולם. המוח צריך את הרגליים. אחרת איך הוא ילך לספרייה לקחת ספר? הוא צריך ידיים, איך אדם יחזיק את הספר. הוא צריך פה, איך אדם יאכל. הוא צריך את הכל, המוח. והכל צריך את המוח. זה נקרא אורגניזם, שיש יחסי גומלין בין חלק לחלק, הגוף. הסטנדר הוא אחד, הוא לא מתקלקל. זה לא אורגניזם, זה חלקים מחוברים. אדם זה אורגניזם. העם הוא אורגניזם. לא במורה נבוכים. במורה נבוכים העם אוסף של יחידים. אפלטון, העם הוא אורגניזם. אז יוצא שהפלטון הוא כמו ספר אורות והרמב״ם הוא כמו אריסט. הרמב״ם הוא כמו הרמב״ם. אלא הוא מדבר אל אנשים שיש להם ראש אריסטו. אז הוא צריך לדבר איתם עם ראש אריסטו, מה אתה רוצה? למה הוא כותב בערבית? לא יכול להיות ביידיש כמו כולם. כי אנשים אז לא ידעו יידיש. זה אמנם בעיה חמורה מאוד, אבל מה נעשה? זה מה יש. הם לא יודעים יידיש, יודעים ערבית. אז הוא קודם בערבית. הוא מדבר על אנשים של אריסטו, מסביר צורה אריסטוטלית. היו ראשונים דיברו אל תלמידי אפלטון, הסביר בצורה אפלטונית, או נאו-אפלטונית, כמו פילון אלכסנדרו דיבור. מאוד גדולי ישראל, צריך לדבר על אדם איך הוא מבין. אז זה לא אומר בגלל שאדם אומר את זה, שזה דעתו הפרטית. מה שנקרא, לשיטתך, לדידך. אז הגוף זה אורגניזם, וגם העם זה אורגניזם. עם יחסי גומלין בין חלק לחלק. אבל
זה צריך להסביר. במיוחד להסביר לעם ישראל שהוא בגלות. אנגלי אתה לא צריך להסביר לו. ואף אחד אתה לא צריך להסביר לו. כי הוא עם. שנים, דורות. אבל אנחנו, 2000 שנה, אנחנו לא עם. אז אנחנו כבר לא מבינים מה זה עם. אז צריך להסביר מה זה עם. אתה תסביר מה זה עם. אתה תבין שהעם הזה קיבל תורה. אני עם שיחות הרב צודה, שיחה לחיילים חילוניים. רוצים ללמוד אמונה, הוא מסביר מה זה עם ישראל. אם כן, 5 הוכחות. ההוכחה הסיבתית, יש לה גם קושיות. אתה אומר כל דבר יש לו סיבה, בסיס המדע. ואם תגלה במדע דברים שאין להם סיבה, מה תעשה? אבל אין דבר כזה. בינתיים אין דבר כזה. אולי טעית בחשבון, אולי טעית בהוכחה, זה א'. ב', האל הזה הוא אל יבש. הוא סיבת הסיבות. משל, מה הדבר דומה? שלום, אתה יודע שיש אלוהים? מה פתאום? מה, אתה לא יודע שכבר לפני 2000 שנה הוכיחו שיש אלוהים? אה, לא ידעתי. אתה באמת, אדם מודרני מהמאה שלנו, אתה לא יודע שהוכיחו שיש אלוהים? אז הוכיחו. או, תודה רבה. אם יש לך עוד דברים כאלה שהוכיחו, תגיד לי, אני שוחר דעת. אגב, אתה יודע איפה יש פיתה פלאפל? כלומר, יש אלוהים, אין אלוהים, זה לא נוגע לו. הוא רעב, הוא רוצה לאכול. יש חלק ראשון, שכחתי. אתה יודע שכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש? מה פתאום, תראה. נו, הוא כבר הוכיחו לפני 500 שנה. לא ידעתי. אם יש לך עוד דברים, תגיד, אני שוחר דעת. אגב, איפה יש פיתה פלאפל? מה אכפת לו מי מסתובב מסביב למי? הוא רעב. אחר כך בא החלק השני. זה לא נוגע לו, זה יבש. גם ההוכחה הטליאולוגית, אמרנו, ההוכחה האונתולוגית, זה תרגיל פילוסופי. הנוצרים מאוד אהבו את ההוכחה הזאת. וכשקאנט הפיל אותה, אמרו, הוא כופה רשע אפיקורוס. זה לא נכון. הוא האמין בשם. אבל לא בהוכחה הזאת. אז בשביל מה כל ההוכחות האלה? ההוכחות אינן משכנעות, אלא את המשוכנעים. מה זה לשכנע משוכנעים? אבל אם הוא משוכנע, הוא לא צריך שישכנעו אותו. בוודאי. חז"ל אומרים, אין מזרזים אלא את המזורזים. וכן הלאה. ואין מחזקים את המחוזקים. האדם שמאמין צריך לחזק אותו, שיאמין יותר. אבל מי שלא מאמין, ספק אם זה ישכנע אותו. כמובן, בסוף, הוא מלא הארץ, דעת את השם, כמיים להם מחסים. אבל זה יכול לקחת זמן. אבל צריך לדעת ההפך. אין הוכחה שאין אלוהים. איך תביא הוכחה שאין? בשביל זה אתה צריך לעשות סריקה. לקחת מחלקה ולסרוק כל היקום, כל ההוויה, כל ההיסטוריה וכל היש. אי אפשר. אז אין לך הוכחה שאין אלוהים. כלומר, אם אתה אומר, אין אלוהים, אתה שקרן. אם אתה אומר, אני לא יודע אם יש אלוהים או לא, אתה מסכן, אבל אתה לא שקרן. אתה לא יכול לומר, אין. כשאתאיסט, אני אתאיסט, אין אלוהים. אתה שקרן. כי אין הוכחה שאין אלוהים. איך אפשר להביא הוכחה? כל דבר אפשר להוכיח שיש. אי אפשר להוכיח שאין. אני יכול להוכיח שיש שפן. הנה, שפן. אני לא יכול להוכיח שאין שפן בלי קרניים, עם קרניים. אתה צריך לבדוק כל השפנים שיש, שהיו ושיהיו. אבל באמת, חבר'ה, שפן עם קרניים, עד שמצאו שפן עם קרניים. ונכון, ברבור זה לבן, איך אתה יודע? לא, באמת. אתה רואה כל הברבורים לבנים. יש לך הוכחה שאין ברבור שחור?
מסור חכם, לא נכון. עד שגילו ברבורים שחורים באוסטרליה. כלומר, כל הוכחה, אולי יש טעות בדרך ההוכחה, ואולי יתגלו לי נתונים חדשים שיקלקלו את ההוכחה. רבותינו הראשונים, הרמב״ם, הרלב"ג, הביאו הוכחות. אחר כך הפסיקו. רבי חסדאי קרסקס, המכונה אצל האשכנזים קרשקיש, רבי חסדאי קרסקס, הביא הוכחה שהוכחות זה לא שווה. ומאז הפסיקו להביא הוכחות. לא תמצאו הוכחות. לא אצל הרב קוק, לא אצל התניא, לא אצל אף אחד. אלא יותר טוב ללמד אמונה. אבל אמרת, הוא איבד אמונה. מי שיש לו אמונה, ילמד אותו אמונה. כמו ספר הכוזרי שמלמד אמונה. הוא אומר, אבל תראה אריסטו. עזוב אותי עם אריסטו. מה אתה אומר אריסטו? רוצה ממנו. לא היה לו רוח, רק לא הייתה לו נבואה. אז מה אתה רוצה שיגיד? הלאה, הלאה. וכולו. הפסיקו. ראו שזה לא מועיל. אולי בדורות האלה, בזמן הראשונים, אבל אחר כך אנחנו לא מוצאים. אז למה כתבתי על זה ספר או שתיים? לא כל הספר או שתיים, פרק פרק. יש אנשים רוצים הוכחות. הם אומרים, אין לך הוכחות, נה נה נה. יש הוכחות, אני יודע את ההוכחות. אבל לא בונים על ההוכחות. למשל, אם הדבר דומה, אברך חוזר הביתה, אומר לאשתו, את בוגדת? אני? אתה מטורף. תביא הוכחות. איך אני אביא הוכחות? תביא הוכחות שאת לא בוגדת. איך יכולה להביא הוכחות שהיא לא בוגדת? בשביל זה צריך אדם צמוד עם מצלמה שמצלם אותה כל רגע. וגם צריך הוכחות שאדם עם המצלמה לא זייף תמונות וקיבל כסף. אז אין לך הוכחות שאת לא בוגדת. זה מה שאתה לומד בישיבה, אידיוט אחד, אתה לא חוזר לישיבה. הוא לא צריך הוכחות שאשתו לא בוגדת. הוא מכיר אותנו באמת. יגיד לה, תביא לו הוכחות, זה אלבון. דוגמה ב'. הורים יקרים, כן. מצאתי בחור ליבי, כן. הוא, איך הוא, או, מידות טובות, כן. חכם, כן. חרוץ, כן. הכל, הכל. איך את יודעת? אפשר לדבר עם מי שמכיר אותו. תני את הטלפון של הרם שלו, ראש הישיבה שלו, שכן שלו, חבר שלו, מורה שלו. בודק, בודק, בודק. בחור טוב. מזל טוב. הוא שאל, מי זה הבחור שאת איתו עכשיו? שיחה ב'. מי זה הבחור הזה שאת איתו, ביתי היקרה? בן זוג. הוא בחור טוב? מי ראש הישיבה שלו? מי הרם שלו? אולי הוא לא בחור טוב. אני נשוי איתו 30 שנה. אני לא צריך הוכחות מהרם שלו. אז אנחנו נשואים עם ריבונו של עולם. מאברהם אבינו. אנחנו צריכים הוכחות. נו באמת. אלא אם כן אחד. הוא מבולבל, הוא מבולבל. יכול להיות. גם הוא לא יכול להוכיח שאין. רק יכול לומר, הוא לא מבין. אם הוא אומר אין, אז הוא שקרן. אני אתאיסט. לא. אתה לא יכול לומר, אני אתאיסט. אין אלוהים. הוא יכול לומר, אני לא יודע. זה נקרא גנוסטיציזם. כלומר, אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת אם יש או אין. גם זה מחלה. אבל הוא אומר, אי אפשר לדעת. שכחתי לומר, אין הוכחה שאין אלוהים, אבל הוא טוען שאין הוכחה שיש. אם כן, זה ספק. מה, איך פוסקים בספק? איך קוראים לזה? קבלת החלטות בתנאי ודאות. הפילוסוף פסקל, שהיה פילוסוף מאמין, וגם מתמטיקאי, יודעים, מחשבים, פסקל, הוא עשה את ההימור של פסקל. זה שיטת חשיבה של קבלת החלטות בתנאי ודאות, שמים מספרים פה ושם. טוב.
או שיש אלוהים או שאין אלוהים. או שאתה דתי או שאתה לא דתי. אם יש אלוהים ואתה דתי, בינגו. אם אין אלוהים ואתה לא דתי, בינגו. אם אין אלוהים ואתה דתי, בזבוז משאבים, אבל לא נורא כל כך, כי הדתיים נראים מבסוטים הרעים. אבל אם יש אלוהים ואתה לא דתי, איי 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 איי, הפסדת בגדול. לכן יותר טוב להמר שיש אלוהים אשר אין אלוהים. זה הימור של פסקל. קוראים לזה שטויות. אצל האשכנזים שטיסים. שטוס, שטיסים. אצל הספרדים שטויות, שטויה. אסון יחיד של שטויות, שטויה. ברוך אתה השם. אם יש אלוקים, אם יש. ככה אפשר לעבוד את השם. ברוך אתה השם. בוא, שליח ציבור. התגדל והתגדל שמיך, ואם יש בלמד... וככה אפשר לעבוד את השם, מה זה? זה הימורים? לא, זה לא הימור. זה ודאי מכל ודאי. ריבונו של עולם. טוב, פסקל, הוא לא צריך בשבילו את ההימור. זה בשביל אחרים. הוא מרחם עליהם. גם הם בני אדם. אז הוא הביא הימור. זה, אי אפשר ככה דביקות בשם על ספק. מה אכבד לך? תברך, זה לא קשה. אם יש אלוהים, אם אין אלוהים, מה קרה שבירה? לך, לך. זה לא... טוב, אם הוא רצה לשאול שאלה, אם יש... יש. המוציא מחברו על הבריה שיש. אולי המוציא מחברו על הבריה שאין. כי אם אין, מי עשה, מי יצר את כל היקום? ככה, פליק! לא, לא יכול להיות. תמיד היה. תמיד היה. והתמיד הזה, מי עשה? ואם אין מנהיג, אם אין הרמוניה, אם אין מורה שמהרמן, למה יש הרמוניה? למה זה לא הפקרות? למה יש חוקי טבע משוכללים? זה תהליך אבולוציוני. יפה. אתה מוכן לחשב לי את הסיכוי האבולוציוני שאדם יופיע בתהליך עיוור על בני כדור הארץ? אחד על מיליארד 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 מיליארד, פחות מכל כדורים, כל הכוכבים שבכל היקום. זה סיכוי אפסי. משל, למה הדבר דומה? יש מחסן, מלא ציוד אלקטרוני, ברזלים וזה וזה, וכזה, זה מוסך, וזה, הוא זרק, הוא לא, אין לו איפה לשים. ערימות, ערימות. נופלת פצצה, נכנס למחסן, מטוס משוכלל עם כל המכשור האלקטרוני. איך זה קרה? זה צירוף מקרים. כן, צירוף מקרים. לא באמת. אתה מגזים. אז מי המוציא מחברו לרעיה? לסיום, שני סיפורים על הרב צבי יהודה. כן? אבל הסיכוי שאפילו מטוס אחד יהיה הוא סיכוי אפסי. אתה טוען שכן, תוכיח. אתה אומר, הרמב״ם אומר, יש הוכחות שיש אלוהים, יש הוכחות שאין, הוא מודה. אבל ההוכחות שיש, הן לאין ארוך יותר חזקות וברורות מההוכחות הנגדיות. הוא ישר, הרמב״ם, תמיד, מסכים. רב סיודה. אחד, היו לו ספיקות. יש אלוהים, אין אלוהים. בא אל הרב סיודה, שם ידו על ידו ואמר לו, אז כל זה במקרה. קרן מאושר, הלך הביתה, והאמין בשם כל החיים, ונעשה לתלמיד חכם, יקר וצדיק. אני מכיר אותו. זה מה שהוא רצה לשמוע. אותו יום באחד, כזה
משכילן. אין אלוהים, אין אלוהים. אומר לו הרציונר, קראת את ההוכחה השנייה של דקארט? אורו עיניו. כי בדיוק באותו יום הוא קרא את ההוכחה השנייה של דקארט. רב סיודה ראה אותו. הוא צריך את ההוכחה השנייה של דקארט. חזר, מאושר. רב סיודה קלט. תמיד מי יושב מולו. והשיב לכל אחד. על פי מה? מה שצריך. טוב. עד כאן. כל זה בזכות. כיתה, לא כיתה. חברה יעלה. שבט ניצנים, נכון? שבט ניצנים. בגיל 10 שבט ניצנים, שואלים שאלות טובות, שגם בחברה ב' שואלים, אבל מתביישים. כי אנחנו מכירים, יש לי חבר, הוא שאל, איך מוכיחים שיש אלוהים? הוא התבייש לשאול בעצמו, אז הוא ביקש שאני אשאל. הוא אמר, רב חבל, היה יכול לשאול בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. טוב, אז כדאי לכם חברותה בגיל 10, בסדר? לא, לא כל